היי, אני מיכל מעיין, ורציתי לדבר איתכם על קטע מטורף, הזוי לדעתי. השנה 2019, המין האנושי יודע מלא דברים. אנחנו יודעים מלן דברים. אנחנו לא יודעים איך נראה דגדגן. כן, העינוגית הזו, האיבר הזה שאנחנו מתעסקים איתו, כל יום כמעט בחיינו, בין אם הוא שלנו או של מישהי שאנחנו עושים איתה אהבה. רוצים לראות איך באמת נראה דגדגן? אז יש לי פה דגם. של דגדגן, תראו. זה דגדגן. כן. מה שאנחנו מכירים כדגדגן, זה רק הראש, הצ'ופצ'יק הקטן של הקצה. תראו איזה גודל מטורף יש לדבר הזה. זה איבר ענק. ואנחנו, אנשים אינטליגנטים, גם אני, לא ידעתי שככה, זה הגודל העצום של הדגדגן, ושבעצם הוא איבר פנימי מאוד מאוד גדול. למה זה חשוב לדעת? קודם כל בואו נהיה אינטליגנטים, אני מספרת לכם על כל זה כי הסיפור על הגודל האמיתי של הדגדגן, של האיבר העצום הזה, הוא חלק מההרצאה שלי בואי בואי על אורגזמה נשית שאני רצה איתה כבר 4 שנים, ולכבוד יום האישה ולכבוד העונג שהדבר הזה מביא לחיים שלנו, אני עושה ערב מיוחד של ההרצאה שלי, אבל בלי קשר תבואו או לא, חשוב לי שכולנו נדע, שהדבר המופלא הזה נמצא בתוך הגוף של כל אישה. ולמה זה חשוב לדעת? אני אגיד לכם. המוח שלנו והמין שלנו מאוד מחוברים. וכשאנחנו יודעות שיש לנו עונג מרוכז בקצה אחד קטן, אז לשם אנחנו מכוונות, לשם אנחנו מכוונות את התודעה שלנו. ומספיק רגע להבין שהעונג המיני שלי נמצא עמוק בתוך הגוף ועובר דרך רקמה מזדקרת ומזדקפת ומתענגת שהיא כל כך הרבה גדולה, מאפשר לנו לחקור הרבה יותר לעומק ולחפש הרבה יותר עונג שקיים, שנמצא כשמתחילים להתחבר להבנה העמוקה יותר, והיא באמת עמוקה מה זה האיבר הזה. אז אני הולכת לדבר על זה ועל עוד מלא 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 דברים בהרצאה בואי בואי על אורגזמה נשית, על עונג נשי, חגיגה מטורפת ליום האישה. בואו, גברים, נשים, יחידים, זוגות, כל מי שכבר היה בהרצאה מוזמן בהנחה, יאללה, הולך להיות מקסים עם קבלת שבת, יאללה, בואי, בואי.